היה לי תסקט, תסקט הציל לי את החיים. אם לא היה לי תסקט, לא יודע מה הייתי. זה מדינה שאי אפשר להסתדר, יהודי עם ערבי אי אפשר להסתדר. אני לא חייל כי אני מעדיף להחזיק סקט במקום נשק. עכשיו עזוב את המקום הזה. אל תיתן לו מכות! אל תיגע לי. אל תיכנס לפה, אני אקרא אותך. בכלל אם עכשיו יפול פוטיל נפל ליד הבית כל הבית רעד כמעט כל החלונות נשברו בני זונות, הם לא מבינים מה הם לא מבינים? שצריך למחוק את עזה אבא שלי לא מתאים לך שאני חיה את החיים שלי לא מתאים לו שלחתי מהבית בגיל 16 במיוחד שיש לי חבר ערבי אבל לא נורא, לא אכפת לי כי אהבה מנצחת. לכו תזדיינו בני זונות, לא שמה לכם זין, כולכם זונות.